לספר זה עוזר, כתבה ריקי זקן. מה דעתך שישב לידך? תספר איך עבר יומך. האם היה מלא שמחה? מה דעתך? אולי תספר עם מי שיחקת היום בחצר, עם איזה חבר? ספר איך בסוף הכל הסתדר. מה דעתך? כדאי לך לספר. בדרך כלל זה עוזר. מה דעתך שישב לידך? ספר לי אתה, ואני אספר לך.